שלום לכולם, כאן עמית אופיר, ואני שמח לארח אתכם אצלי בפינת היוטיוב שעוסקת בספרים רבי מכר. אני רוצה היום להתייחס לנושא של ספרים דיגיטליים, כי אני מקבל הרבה מאוד פניות בנושא הזה. הרבה אנשים שואלים אותי איך להיכנס לאמזון, איך לשווק את הספרים שלהם בעולם, ורוב האנשים לא יודעים מאיפה להתחיל. אז אמזון זה באמת הפלטפורמה הגדולה ביותר שאפשר להיכנס אליה בנושא ספרים דיגיטליים, וכדאי מאוד לעשות את זה אם יש לכם ספר או שאתם רוצים לכתוב אחד כזה. אבל זה לא המקום היחיד שבו אתם רוצים לשים את הספרים שלכם. המטרה שלכם היא להפיץ את הידע שלכם או את הספרים לכמה שיותר אנשים בעולם. ולמרות שאמזון היא חברה מאוד גדולה ומאוד כדאית, היא שולטת ביותר מ-60% מהשוק במסחר באינטרנט, זה לא המקום היחיד שאתם רוצים להיות בו. ולכן יש עוד מקומות שאליהם אתם רוצים לשאוף, וכדי להגיע אליהם אתם צריכים לחקור ולהיכנס יותר לעומק, כדי לראות באמת איך עושים את זה מבלי לפגוע בהסכמים שיש לכם עם אמזון. חלק מהמסלולים שאמזון מציעה היא מסלול שנקרא KDP Select. המסלול הזה בעצם מקנה לכם 3 חודשים שבו אתם יכולים להשתמש בכלים שיווקיים שאמזון מציעה לכם, אבל בתמורה אתם צריכים לשלם בבלעדיות לאמזון. ורוב האנשים לא יודעים מה לעשות ואיך לעשות את זה בצורה נכונה כדי למקסם את המחירות ואת הרווחים מהספרים. אז אני מזמין אתכם לקורס המחירות שלי שנקרא איך מכרתי מיליון ספרים. זה קורס מאוד מאוד איכותי, עם המון המון ידע, המון המון תוכן, המון המון ערך, וכמובן אני עושה אותו במתכונות מאוד מצומצמות כדי לאפשר אינטימיות לאנשים ששוהים בקבוצה ולוקחים חלק בנבחרת הזו. וכמובן בשביל שתוכלו להגיע לתוצאות אני נמצא כאן, והמטרה שלי היא שתצליחו ותצליחו בגדול לקחת את הידע שלכם, להפוך אותו למומחיות, ואת המומחיות הזו להפיץ גם בארץ וגם בעולם. אז אם אתם רוצים קצת פרטים נוספים, אני אשאיר לכם את הפרטים בתחתית הסרטון. אני מאוד מאוד ממליץ לכם להיכנס, ללמוד, להתייעץ עם אנשים שעשו כבר את הדרך, ולחסוך לעצמכם זמן, כסף ומשאבים כדי להגיע לתוצאות אמיתיות, אפקטיביות, שיקחו אתכם צעד קדימה. אז זהו, להתראות, מקווה שנהנתם, שיהיה לכם המון בהצלחה. ביי ביי.